לכבוד הוא לי, דינה, איפה דינה? היי דינה. לכבוד הוא לי להיות יושבת ראש במושב הזה היום. קודם כל בגלל האכסניה, ודבר שני בגלל דינה. אני אגיד רק שדינה גם אני מכירה משנות ה-90 בגלל הספר הנגע במלכוד, מה לעשות, כולנו מכירים אותך בגלל זה. כי דליה שיושבת פה, באחד מהשיעורים הראשונים שאני למדתי, נתנה לנו את הספר שלך כשיעורי בית, בשביל שנלמד איך עושים מחקר. כלומר, שיעור במתודולוגיה, כאשר היא ביקשה מאיתנו להשוות את הספר שלך ואת העבודה שאת עשית עם ספר אחר שאני לא אזכיר את שמו, ולהבין איך כן לעבוד ואיך לא לעבוד. אז ומאז בהחלט יש לי הערכה מאוד מאוד עמוקה לעבודה המחקרית שלך, ובשנים האחרונות זכיתי גם לעבוד איתך ביד ושם, וזה באמת הנאה מיוחדת במינה, כמו שקודמיי אמרו, ואני כמובן לא ארחיב את הדברים. המושב שלנו היום עוסק בחקר השואה, זה הנושא שלו. ויש לנו שלושה דוברים, ששוב לכבוד גדול הוא לי להיות היושבת ראש שלהם. הראשונה, הדוברים, דוקטור בלה גוטרמן, שעשינו בכל זאת כברת דרך ארוכה ומשמעותית, שאני מרשה לעצמי לקרוא לה גם מורתי ולא רק חברתי. בלה למדה באוניברסיטת תל אביב, ואת הדוקטורט שלה היא עשתה בהנחייתה של דינה. היא הייתה עמיתת מחקר ביד ושם, אחר כך עורכת ראשית של ההוצאה לאור, וכמובן ניהלה גם את מכון המחקר הבינלאומי ביד ושם. כתבה הרבה מאוד מחקרים מעניינים וחשובים, בספרים חשובים מאוד. אני אולי אזכיר כמה מהם. צביה אחת, שאני בטוחה שכולכם או רובכם מכירים את זה, נקודת השקה בינך ובין דינה, ביוגרפיה מאלפת. אז אני חושבת שיש לכם פה נקודה משותפת מאוד מאוד מעניינת. וכמובן, גשר צר אל החיים, יהודים במחנה הריכוז גרוס רוזן ובמחנות העבודה שלו 40-45, ועוד הרשימה ארוכה ומאוד מכובדת. ודוקטור גוטרמן היום תדבר איתנו על נושא, אני אקריא את הכותרת כי כותרת מאוד מעניינת, הם הושיטו יד לקטוף את חיי היהודים כמו שקוטפים תפוח עץ, יחס הכפריים במזרח פולין אל שכניהם היהודים. בבקשה לך. מכובדיי, דינה, אני שייכת ונמנית עם הקבוצה הזאת של כאלה שהונחו על ידי דינה, הפכו להיות ידידים, ועוד הדרך רבה. ברכות דינה, בהצלחה. מאות בשנים מצצתם את דמנו, את העופות ואת האווזים השמנים, מחר העיקר האוקראיני לכם, בעוד שהוא עצמו הסתפק בלחם קיבר שהיהודי מכר לו. אנחנו תמיד היינו עבדכם, שואריכם, מצחצחי נעליכם, מנקי בורותיכם. את לחמנו אכלתם ואת מימינו שתיתם, עתה הגיעה השעה לפרוע את חובכם. בחייכם תשלמו אותו. דברים אלה אמר עובד רכבת אוקראיני מהעירה סטרי, והרב לויט כהנה, אני בטוחה שרבים שמו, מכם שמו את שמו, הוא שמביא את הדברים מפיו. אוקיי. הכיבוש הגרמני והסבל שנגרם לפולנים והתכחשותם של הגרמנים להבטחות שנתנו לאוקראינים לא עקרו את האנטישמיות שהייתה מושרשת באזורי הספר של מזרח פולין. היפוכו של דבר, הימנעות מהגשת עזרה, שיתוף פעולה סביל, סחיטה, הלשנות ואפילו הרג ואף שוד רכוש היו עניין של יום יום, ואילו מעשי ההצלה בספר היו מעטים. רקע קצר לנושא. שנאתם של האוקראינים ליהודים היא בעלת שורשים היסטוריים מרובי שנים. לאחר מלחמת העולם הראשונה נקלעו התושבים היהודים לא אחת למוקדי סכסוך בשל השאיפות הלאומיות של האוקראינים, שכן האזור נמסר לרשותה של הרפובליקה הפולנית,
ומאבקם של האוקראינים לעצמאות גרר את היהודים לתקופות של סבל ורדיפות. בשנות ה-30 של המאה ה-20 נפגעו היהודים גם מהתגברותה של האנטישמיות בקרב חוגי הימין והשלטון הפולני, יחס שהוביל לשורה של פוגרומים ורדיפות. בעקבות הסכם מולוטוב ריבנטרופ, שלפיו נמסרה גליציה המזרחית עד הנהר סן לשליטה סובייטית, ועוד לפני פלישת גרמניה הנאצית לתוך ברית המועצות ביוני 1941, איימו הלאומנים האוקראינים כי ינקמו ביהודים משום שתמכו לטענתם בברית המועצות הקומוניסטית. הרג של אסירים אוקראינים בבתי הכלא הסובייטיים יוחס אף הוא ליהודים וחולל פרעות קשות לאחר כניסת הגרמנים. באוגוסט 1941 סופחה גליציה המזרחית את תחום הממשל הכללי הגנרל גוברנמנט, ולמין אוקטובר 1941, לצד מעשי הרצח שביצעו המקומיים, הוחל באזור רצח המונים של יהודים בידי הגרמנים, תחילה באמצעות ירי ומאוחר יותר בשילוח למחנות הריכוז ולהמתה. ההיסטוריון עומר ברטוב מאמין שעל מנת להבין את רצח העם היהודי בספר המזרחי, יש להכיר תחילה את מאפייניהם של הרוצחים המקומיים, כפרטיים, ואת מניהם לרדוף את שכניהם היהודים. ונסה כאן להציגם בפניכם. הלא, בכפרים לא מעטים בפולין ובגליציה המזרחית התגוררו יהודים תקופות ארוכות, תוך קיום יחסי שכנות סבירים, ואחרים התגוררו בשטטלר, בעיירות הקטנות, אולם למרות השכנות לאורך השנים, מקרי ההצלה שם היו מועטים, ובדרך כלל בזכות השתדלותם של כומר מקומי או של יחידים בעלי אומץ לב ועמדה מוסרית נעלה. ראוי לציין כי הקורבנות היהודים באזורים הכפריים הללו הכירו את שכניהם הרוצחים, כשם שהכירו בדרך כלל גם את מסיליהם המועטים, ואילו רוב התושבים שם היו מי שזכו לכינוי העומדים מן הצד או המתבוננים מן הצד. הפולמוס הסוער שהתחולל בעקבות חשיפת פרשת ידבבנה על ידי יאן תומש גרוס הביא בעקבותיו, זה תודה, טוב מאוד. הביא בעקבותיו שורה של מחקרים חדשים של חוקרים פולנים אמיצים שבחנו עדויות ומסמכים וגם את התהליכים המשפטיים שהיו בפולין אחרי המלחמה, לא רבים. החוקרת יואנה טוקרסקה בקיר קבעה כי הפרובינציה הפולנית הייתה סביבה אנושית שונה לגמרי מזו שבאזורים העירוניים. האזורים הכפריים היו מוזנחים, אוכלוסייתם חייתה על פי אמות מידה המיוחדות לה זה דורות, ולמעשה לא הייתה נאמנה לשום סמכות, ואפילו נציגי הכנסייה לא תמיד הצליחו להשפיע עליהם. בין יתר מסקנותיהם החשובות מציינים החוקרים כי במרחב הכפרי סיוע ליהודים היה תופעה שולית. ולטענתם, גם כיום הדיון באירועי העבר הוא עדיין בגדר טאבו באזורים הללו. החוקרים נתקלו בכפרים בחומה של חשדנות, הכחשה ועוינות גלויה, ויש ביניהם הנוטים להצביע למניעים לביצוע פוגרומים מיד לאחר סיום המלחמה, כולם יודעים על פוגרום קלצה, כמונעים מאותם הגורמים שבעת ים פולנים ואוקראינים בזמן המלחמה פעלו כפי שהם פעלו. מסקנות אלה מתחדדות אלף מונים כאשר בוחנים את יחסם של הכפריים בגליציה המזרחית כלפי שכניהם היהודים, הן במשך תקופת הכיבוש הנאצי והן לאחריה אל מיעוט השורדים שנותרו שם. בניגוד למצב המחקר בפולין, באוקראינה של ימינו לא נערך עדיין מחקר רציני ולא קמו שם היסטוריונים בולטים שיעמדו מול המראה הלאומית ויבחנו בהגינות וביושרה את מעשי בני עמם. החוקר תומאס סנדקילר מציין כי המחקר ההיסטורי ככלל הזניח במשך תקופה ארוכה את בחינת ההתרחשויות במה שמכונה בשם דיסטריקט גליציה. הם הושיטו יד לקטוף את חיי היהודים כמו שכותבים תפוח עץ, כתב ישראל צ'סנובסקי, יליד כפר קטן בקרבת רדומסקו, ביומנו נכתב בציפורן האצבע. צ'סנובסקי היה קצין בצבא הפולני ונפל בשבי הגרמני,
שוחרר ושב אל ביתו בכפר ג'קי מאווי, ושם נתקל במציאות של חיים של התנקרות ועושק לצד מרבית שכניו היהודים, מצד מרבית שכניו הפולנים. מקורות רבים עוסקים ביחס הכפריים בספר המזרחי אל היהודים. ביניהם מזכיר כאן את יומנו של הרופא אילית פודהייצה ברוך מילך בשם ואולי השמיים ריקים. מילך התגורר בתלוסטה וכתב את יומנו בשלהי המלחמה בעודו יושב במחבו בכפר קטן. היומן מחכים ללנק והכרוניקה של מות הזמן היהודי שכתב יהושע שכנר שהיה חבר ביודנרט של תלוסטה כוללים רשימות ויומן שכתב בעת שהתגורר בביתו ולאחר מכן בשבתו במסתור בבורות חול בקרבת כפר קטן. בדרכי החיים הם זיכרונותיה של ילדה בשם מרים בריק שנמלטה מגטו לוץ, הסתתרה בכפרים אחדים בזהות ארית ובמשך הזמן היא שכחה את היותה יהודיה. בממלכת הקש יומן בזיכרונות מאת גוסטף אנגל מטרנופול וביתו מרים גינסבורג שהסתתרו בכפרים באזור. ולבסוף היית צווישן פוירים ביידיש, יהודי בן כפריים, מחזה שכתב שין דיאמן שראה אור ב-1948 בוודג'. צ'סנובסקי, שכנר, מיר ואנגל כתבו בעת שבטם במחבור ומיד אחרי השחרור. שין דיאמן הציג את קורותיו בתקופת השואה באמצעות כתיבת מחזה, ומרים בריק נטוויץ' כתבה את זיכרונותיה כעבור שנים. ואנחנו צריכים מאוד לדייק בדברים הללו. אבל אצל כולם, שעדויותיהם הם רק טיפה בים, משתקפים היחסים היומיומיים עם הכפריים וההידרדרות ביחסם של הללו אל שכניהם היהודים. יש בהם ביטוי בולט לשנאת היהודים ולשיסוי באזורים הכפריים, ובעקבותיה השתתפות מרצון של חלק מהמקומיים במעשי ביזה, התאכזרות, הסגרה ואף רצח. בכפר ג'קי מאווי חיו משפחות ספורות של יהודים שחוו על בשרה מאז ומעולם את יחסם האמביוולנטי של האיכרים הפולנים שנוצקו בהם שנאה על רקע דתי, חשדנות ועוינות, אך גם הגינות ונדיבות שהפגין מיעוט קטן של שכנים. חשוב לציין כי הגרמנים מוזכרים מעט מאוד ברשימותיו של צ'סנובסקי, ואילו לאיכרים יש בהם נוכחות גבוהה ולרוב מאיימת. הם הפכו להיות נושאי בשורת החיים כאשר גילו אמפתיה מסוימת ונתנו ליהודים מחסה לרגע, ולחלופין היו שליחיו של מוות אכזרי, אם בעקבות הסגרתם או מידיהם שלהם עצמם. מן המקורות... אוקיי. מן המקורות אנו למדים עד כמה ספורים היו הכפריים שם שעזרו ליהודים, ולעיתים קרובות הם הקדימו את הגרמנים ופגעו בשכניהם היהודים ושדדו אותם והתנכלו להם. לאחר שרעייתו ובנו של ברוך מילך נרצחו, והוא עצמו עבר דרך מפותלת של הימלטות ומרבועים לרגע, הוא מצא מסתור בכפר קטן בעליית גג בביתה של פולניה, שסיכנה את חייה למענו, סיפקה לו עיתונים ומידע, ויומנו עוסק רבות באוכלוסייה האוקראינית והפולנית שהתגוררה בגליציה המזרחית וביחסה ליהודים. בכפר הקטן שבו הסתתרה הילדה מרים, היא חשה, ציטוט, כי במקרה הטוב הם היו אדישים כלפינו, ולא היה אכפת להם מה יעלה בגורלנו. הם הצטיינו באכזריותם אף יותר מהגרמנים. רובם היו משסים בנו את כלביהם ולא נתנו לנו להתקרב לבתיהם. מרים יוסיפה עוד פרט ראוי לתשומת לב. לדיירי הסביבה, השמדת היהודים נתפסה כתופעה נורמלית. אך מכיוון שלא נותרו יהודים רבים ולא נותר במי להתעלל, הפנו האוקראינים את צינתם מדורי דורות כלפי הפולנים. התנכלו למשפחות פולניות, הרגו בעלי משקים, שדדו את רכושם ושרפו אחוזות. בכפרים שלמים נחרבו ודייריהם הומתו באכזריות. ראוי לציין שבגליציה המזרחית, שבה האיכרים הפולנים עצמם היו מיעוט לאומי, הם הפכו לא אחת לשותפים לצרה של היהודים. מילך ציין כי מקצת התושבים
בעיקר הפולנים, הסתייגו מלכתחילה מן ההרג. הם הצליחו לחזור לשגרת חייהם ועזרו ככל שיכלו להציל את הנידונים ולהרביעם. השוטר האוקראיני שניסה לעזור למשפחתי פוטר מהמשטרה. הוא היה שבע רצון, כי ראה די והותר ולא רצה עוד להשתתף ברצח. אך רוב הפולנים המקומיים המשיכו בחייהם כאילו לא אירע דבר. לצד התיאורים של מעשי הרבים שהונו משנאה ומאנטישמיות ותאוות בצע, יש להביא את מעשיהם של המעטים שהונעו מרגשות חמלה ומערכי מוסר אוניברסליים, הצילו יהודים שלא על מנת לזכות בטובת הנאה ותוך סיכון חייהם. אמנואל רינגנבלום, מייסדו של ארכיון עונג שבת בגטו ורשה, ציין ברשימותיו את אלה אשר, ציטוט, התמידו והמשיכו במתן מחסה ליהודים. עשו זאת לא רק בעבור הכסף היהודי. לא הפחידה אותם כהות החושים העוינת והטמטום של הפשיסטים האנטישמיים הפולנים, הרואים בהצלת יהודים מעשה אנטי-לאומי. ואומנם, היו שדרשו גם תמורה חומרית בעבור עזרתם. דוגמת העיקר לנק ביומן, שהסתיר את יהושע שכנר ואת מכריו. אולם הנימוק שלו, בניגוד לרוב נותני המקלט שדרשו תמורה כספית, היה טהור. כאשר לנק נשאל על ידי שכנר מה מניע אותו להציע להם מקלט, ענה כי המניע שלו, ציטוט, הוא יותר אידיאל מאשר חומר. אבל ביושר המשיך ואמר כי המחשבה לעולם הבא אומנם מקננת במוחו, אולם הוא זקוק גם ללכת. מיטיבים אחרים הרחיקו לכת, והרחיקו את היהודים מביתם מחשש לחייהם, אך לפחות הצילו אותם ממוות מיידי. מעטים מאוד התמידו בהסתרתם ככל שיכלו. בהקשר זה כתב רינגנבלום כי מבין נותני המחסה ליהודים בתמורה להעברת רכושם או בעבור תשלום כספי, מעטים עשו זאת מתוך מניעים מוסריים עזים. ציטוט, אלה אשר שמרו על יהודים תמורת כסף בלבד, ללא מניעים מוסריים מאוד חזקים, השתדלו להיפטר במוקדם או במאוחר מן המעמסה המסוכנת הזאת וסילקו את היהודים. החוקר הפולני יאן גרבובסקי מגדיר את האנשים האלה בתואר עוזרים בתשלום. וחוקרת אחרת, יואנה טוקרסקה בקיש, כבר הזכרתי, קובעת כי בסביבה הכפרית לופתה הקנאה והשנאה גם בגלל האמונה המושרשת באגדה שנפוצה על זהב היהודים. ושמי שהסתיר יהודים קיבל מהם רכוש רב. בשבעה ביולי 1941 דיווח שכנר ברשימות שכתב בעודו מתגורר עדיין בביתו, כי מהכפרים סביב תלוסטה נמסרות ידיעות על שחיטה של משפחות יהודיות שחיו שם שנים רבות, וכי מעשי ההרג שם גוברים מיום ליום. השמועה דיברה על התארגנות הכפריים לקראת התנפלות על רחובות היהודים בתלוסטה עצמה. העיקרים אוקראינים שהביאו בגניבה מזון למכור ליהודי תלוסטה הוקו בידי בני עמם ואף הוטל עליהם קנס כספי. עם זאת, העיקרים שהמשיכו להגניב מזון לעיר יצאו נזכרים, שכן היהודים היו מוכנים לשלם סכומים מופקעים. ככל שהורם הצבא מבחין שכנר ביחסם הציני של המוכרים. ציטוט, העיקרים שנתקפצו בעיר התמרמרו שאין להם למי למכור את הסחורה שהביאו לשוק, שכן נאלצו להשיבה לביתם. אך הם סמכו על המחזה שראו, בית שיהודים מסכנים הובלו חברי פנים רועדים בכל גופם, באופן פרדוקסלי, היא פיצתה אותם על אי מכירת סחורתם היום בשוק. יואנה טוקרסקה בקיר קובעת שהיו סיכויים מועטים בלבד להישרדותם של יהודים במסלול השיטוטים בין הכפרים, וזאת גם אם דיברו פולנית רהוטה והכירו את ההגה המקומית. מילך ציטט את העיקרים. היו שאמרו בסביעות רצון מגיע להם ליהודים, זה עונש משמיים בעבור חטאיהם. היו שאמרו, למה הם לא מתגוננים? למה הם לא בורחים? למרות שידעו היטב שלא היה לנו כל סיכוי. ביולי 43 גבר החששו של לנק, העיקר האוקראיני, מהתנכלותם של שכניו בכפר. הוא סיפר לשכנר ולמסתתרים עמו בבורות החול שהשכנים מרגלים אחריו ללא הרף, מנסים למשוך אותו בלשנו, מציצים למטבח של זוגתו ובודקים את תפשיליה. למה?
כמות המצרכים שהוא נהג לרכוש בשווקים מרוחקים ומספר התבשילים שבושלו או גדלם של הסירים היו אינדיקציה למספר הפיות שהאכיל. דוגמה זאת מאששת את העובדה שבמקרים רבים חששו העיקרים שהסתירו יהודים יותר משכניהם מאשר מן הגרמנים. ובמקרה אחר כתב שכנר, אנשי הרשויות ומשתפי הפעולה מחפשים אחר יהודים המסתתרים בכפרים. באחד הכפרים גילו השכנים שתי נערות יהודיות אצל עיקר אוקראיני אחד, הן נורו בו במקום ובעל הבית ברח וכל רכושו הוחרם. העדויות שהצטברו בארכיונים השונים מדברות על אוכלוסיות גדולות של כפריים שנהגו לצאת למרדף אחר יהודים ברחובות העיירה, בכפרים, ביערות, בשדות והרחק אל תוך הערים. עמנואל רינגנבלום למד מהדיווחים שקיבל כי הסתתרותם של יהודים בכפרים וברי השדה הייתה כרוכה בקשיים רבים, ובמיוחד בכפרים שבהם התושבים הכירו את שכניהם, וכל זר עורר תשומת לב מיידית. גם מרים בריק הבחינה בכך, והוא כותבת, בייחוד למבוגרים היה מסוכן לצאת אל היער. דיירי הכפרים זיהו אותם בקלות, הלשינו עליהם לגרמנים. כפרים בעלי תביעת עין חדה היו שואלים בציניות, יהודים, אתם עדיין בחיים? יואנה טוקרסקה בקיר מצטטת שיחות עם כפריים, שאומנם לא רצחו יהודים, אולם סרבו לעזור להם בטענה שהושמעה לאחר המלחמה, שכל אחד פחד. כל אחד ישב בשקט בשקט, או שאף אחד לא רצה לקחת אותם אליו, כי על יהודי היה עונש מוות לכל המשפחה. וכן רינגנבלום אישר זאת וכתב, הודעות על עונשי מוות בעבור פשע כזה היו מתפרסמות במקומות בתחילת כל אקציה. ושינט ימנט שם במחזהו דברים בפי קרה המסבירה לשכני המסתירים יהודים מדוע היא לא תעשה זאת. האם גם את אוהבת יהודים? היא פונה אל בעלת הבית. כל הכפר יודע מה מעשיכם. חכו ותראו. כאשר הגרמנים מוצאים יהודי, הם תולים אותו, וגם את משלנו. וגם יהושע שכנר התנסה באכזבה שהנחילו עיקר אוקראיני, מכר משכבר הימים, כאשר ביקש ממנו לתת לו ולבנו מחסה ללילה. הדלת נפתחה, נכנס העיקר שלנו לעורבה, בשקט בשקט קרא לי והסביר לי כי עלינו לעזוב. השכנים אמר, שמו עליו עין. הם ידעו כי יהודים מסתתרים אצלו. בכל רועד הוסיף, אומרים שעומדים לערוך בדיקות אצל כל העיקרים בסביבה, הם מחפשים יהודים ומסתתרים. אני פוחד מאוד. ומילך כותב ביומנו שלא היה אפשר לתת אמון במרבית השכנים הכפריים. שסנובסקי מחזק את דבריו ומספר, היו מבטיחים ליהודים מקום מסתור בביתם, אבל חשדו בהם שרצו רק לסחוט כסף, ואחר כך היו הורגים את האנשים המסתתרים אצלם. רבים מן הפולנים שפנו אליהם ואמרו בו במקום שהם פוחדים להסתיר יהודים, אני מיד מסיימת יעל. אחרים הציגו תירוצים ונימוקים שונים, כגון שיש להם ילדים קטנים העלולים לגלות את הסוד, או שכן רע העלול להסגירם. אולם הסבר זה של העומדים מהצד, בשל חששם מנקמת הגרמנים, הוא פשטני מדי כאשר דנים באזורי הספר. שעלו לכפרים רבים, הגרמנים כלל לא הגיעו במשך מרבית תקופת הכיבוש. דוגמת הכפר שבו נולד ישראל שסנובסקי. במקרים רבים שכנו מרכזי הפיקוד הגרמני במרחק רב מהכפרים. כך שהפחד מהגרמנים לא לבש צורה יומיומית ומוחשית כמו בערים. יתרה מזו, היו כפרים מרוחקים שגרמנים לא טרחו להגיע אליהם ולא נשקפה שם סכנה לעיקרים שהסתירו יהודים, ובכל זאת התארגנו בהם כנופיות שצדו יהודים ורצחו אותם, ואיש לא עצר באדם. יאן גרבובסקי קובע באופן נחרץ כי במקרים רבים, ציטוט זה, התחוללה השואה בחדריהם ובבתיהם של העומדים מן הצד. פשוטו כמשמעו, סימן קריאה. עלינו לזכור כי סילוק היהודים יצר הזדמנויות לתושבי הספר להשתלט על בתיהם ועל רכושם ואפשר לעיקרים להגר לערים ואף לחדור לעיסוקים חדשים. לא פרט קטן. לא פעם גירשו נותני המקלט את האנשים שהסתירו אצלם למרות שקודם לכן קיבלו מהם רכוש רב בתמורה להסתרתם. שסנובסקי ניסה למצוא הסבר לתופעה הזאת ולשנאה היוקדת שהתפרצה אצל מרבית שכניו.
בכל פעם, הוא אומר, שקרו תקריות בין יהודים לבין פולנים, בשל עניין של מה בכך, חוף כספי, מילה שנאמרה, מיד הייתה הרוח ההיטלראית נכנסת באנשים, והם היו מאיימים בהלשנה, במכות וברצח. הוא תיאר את התגובה הזאת שהתעוררה בו לנוכח המעשים. המודעות לחוסר האונים המוחלט מרצה את העצבים, והרעילה את הדם בעורקים, ובכל זאת היה צורך להבליט, היה צורך לדכא את הזעם שהתעורר בתוכך, ואת הצורך להתמרד שתפר בנשמה, להתמרד נגד חוסר האונים שלך עצמך. ברגעים מסוימים, עם התחושה הזאת להתפרץ כמו הרגש, ואז היינו מהרים לחנוק אותה בכל הכוח כדי שלא תקום אפרה. בקרב העיקרים היו שעסקו במודע בצד יהודים והתמידו בחר בעקבות העידות שקיבלו מהגרמנים והפתוחותיהם לקבלת גמול. כך קרה שבכפרים רבים התארגנו קבוצות של עיקרים לכנופיה שהתפרנסה מתפיסת יהודים, שוד רכושם רציחתם, ולאחר מכן הם אמנם תוגמלו בחלק מרכושם ובכסף. עיקרים אלה לא תרחו להסתיר את מעשיהם ורצחו אף לאור יום. ואכן בפרוטוקולים של בתי המשפט יש סימוכים לכך שכל מי שהסגיר יהודים זכה במענק כספי או בוודקה, בסוכר, לעתים אפילו בחלק מן הרכוש הנגזל. ציטוט מתוך פרוטוקול. הסיתו אותי לתפוס יהודים משום שהגרמנים הציעו 50 קילוגרם סוכר בעבור כל יהודי, אמר הנאשם. ומה הערך היה ליהודים לנוכח שקי סוכר? באוקטובר 43, באותו נתון במתח רב, כתב ברוך מילך, האוקראינים רוצים לחסל אותנו. הכנופיות שלהם עוסקות בשוד וברצח באמתלה שהם מחפשים יהודים. אינני יודע אם אכן גילו יהודים, אך יש לכך השפעה על הפולנים שבאמת מסתירים יהודים. גם חלקה של הכנסייה הקתולית באזורי הספר, בהסתה או בהצלה, לא נפקד ביומנים וברשימות. צ'סנובסקי תלה חלק מן האשם בכנסייה. הוא אומר, הסתה אנטישמית מוגברת מצאה קרקע פוריה בקתוליות הפולנית. בחפץ לב נרתמו הכמרים של הכנסייה והפיצו אנטישמיות מעל בימותיהם. מי שעיצבו את נפש העם הפולני התייצבו בחזית אחת עם אויביהם כאשר היה מדובר בשאלה היהודית. וכך, עיקר פשוט שחונך ברוח הקתוליות היה יכול להרוג יהודי בלי כל נקיפות מצפון. ואילו שכנר רוצה לנכון לציין כמה כמרים כפריים אוקראינים מאוד ספורים שיצאו חוצץ נגד בני קהילתם ובלמו התנפלות של שכנים יהודים. ביולי 41 לאחר נסיגת הסובייטים מהאזור, כאשר המוני אוקראינים התנפלו על 22 כפרים בקרבת טלוסטה ורצחו את היהודים, הציב הכומר האוקראיני של טלוסטה קבוצה של אוקראינים מבאי כנסייתו בצומתי דרכים ומנע את כניסת הפורעים. הוא התהלך ברחובות והרגיע את היהודים המבוהלים. ברישום אחר מתייחס שכנר גם אל האינטליגנציה האוקראינית המקומית ולנכונותה להגן על היהודים לעומת האוכלוסיות הכפריות הרצחניות. מתוך חוסר מוצא פנו היהודים לבקש עזרה אצל האוקראינים משכבת האינטליגנציה העירונית המקומית. האמת כאן צריכה לאמר, הוא אומר, התייחסותם של אלה הייתה חיובית ביותר. הם ארגנו קבוצה של אוקראינים שהופיעו 50 בפני הקהל ושמרו במשך מספר לילות על הכניסות לעיר וגם על הדרכים שהובילו מן הכפרים אלינו. אך הגנה הזאת לא הרתיעה את הכפריים ובתוך שבועיים נרצחו מאות יהודים. אחד המוטיבים החוזרים על עצמם בעדויות רבות הוא מוטיב ההתנהגות האכזרית של בני הנוער הכפריים. לעתים קרובות היו היהודים תלויים בשקוצים, כך הם כינו אותם, שלרוב זכו בתמיכתם הגלויה או הסמויה של המבוגרים. כאשר צ'סנובסקי עבר לפרק זמן קצר, עבד בעבודות חקלאיות, נהגו הכפריים הצעירים לעיר באוזניו. שני עוד מעט היטלר ילמד את היהודים לעבוד, והיו מספרים זה לזה בשמחה אצל מי שניפצו כך וכך רעיתים באותו יום, עודדו באוזניו שלו בבחירת היהודי שתורו יגיע לבחורת. הוא מתאר כיצד נהגו בני הכפר, והוא מכנה אותם בציניות, מיטב הנוער של הכפר, להסתובב ביער ובקרבת בורות ולערוב ליהודים שחיפשו שם מסתור. דקה ואני מסיימת. ראוי לבחון מה עלה בגורלם של הכפריים שהעניקו מקלט ועזרו כמיטב יכולתם.
זהותם נחשפה גורלם של אלה היה קשה ואכזר, ולרוב הוא בא מידיהם של שכנים ומכרים ולא מידי הגרמנים. השכנים הענישו אותם לא רק בתקופת המלחמה, אלא גם אחרי סיומה. המקרה של העיקר לנק ובני משפחתו משקף את מצבם וגורלם של אותם עיקרים שהיו מוכנים להסתכן ולהסתיר יהודים. זוגתו נרצחה, עיני בנו נוקרו בידי שכניו לפני שרצחו אותו. עיקר אחד אמר שאילו ידע מי הרביא יהודים בביתו, היה מיד רוצח אותו. מצטט את אוקרסקה בקיר את דבריה של ניצולה. אחרי המלחמה היו רבים שביקשו, שדיווחו על ההצלה, אבל ביקשו לא למסור את פרטיהם האישיים, שכן הם העדיפו להמשיך ולחיות בשקט במקום מגוריהם. הם ידעו מה תהיה תגובת השכנים כאשר התגלה שהם נמדים עם הצילי היהודים. כמה יהודים אתה מתכוון לתלות על צווארך? שם דיאמנט בפיה של יקרה במחזה. ועל שאלה הזאת עונה האישה היהודיה. איש אינו מכניס אותי, מגרשים, לעתים משליחים פרוסת לחם ומגרשים. אלך מיד, רק מבקשת להתחמם מאוד. אולי אסתתר במלונת הכלבים, הם לא יגרשו אותי. וברברה אנגלקינג, היסטוריונית פולניה, מאפיינת היטב את האווירה הזאת בספר המזרחי, והיא אומרת, כל מעשה טוב בזמן השואה בא על עונשו, וכל מעשה רע בא על גמולו. תודה רבה.